ערב טוב לכל המאזינים, לכל הצופים, כל אלה שנמצאים פה בבית הכנסת. שבוע אנחנו מחליפים את הרב שמואל אליהו, הרב הגאון, רבה של צפת, לרגל שמחה משפחתית, לאחל לו מזל טוב וסימן טוב, שיהיה בניין הדעת בעזרת השם, שנזכה כולנו לראות בחופה הגדולה של עם ישראל, עם הקדוש ברוך הוא, מזמינה בניין המקדש במהרה בימינו אמן. אנחנו נמצאים ממש כבר ערב חג השבועות, חג מתן תורתנו, מתקרבים ממש לקראת מתן תורה. כל שנה ושנה אדם זוכה למתן תורה חדש. קובעים לו בשמיים כמה חידושי תורה יגיד השנה, כמה הבנה יהיה לו בתורה השנה, כמה שמחה בלימוד, כמה וערבנה השם אלוקנו דברי תורתך בפינו יהיה לו השנה. משפיעים לו. עכשיו השאלה, כמה אנחנו מקבלים וכמה אנחנו לוקחים? כמה אנחנו משתמשים בכלי הזה של בשפע שהקדוש ברוך הוא מוריד עלינו בחג השבועות. אנחנו עסוקים מפסח עד חג השבועות, עד חג מתן תורה, בכבוד התורה. אנחנו עד ל"ג בעומר היינו באבלות שמתו 12,000 זוגות של רבי עקיבא. רבי עקיבא ניסה לחבר את ה-24,000 תלמידים שלהם, עשה אותם זוגות שהיה לו, כדי שיכבדו אחד את השני, ומתו מפסח עד ל"ג בעומר. וכתוב בגמרא, הגמרא אומרת, והיה העולם שמם. מה זה שמם? היה מיעוט כבוד תורה בעולם. היה מיעוט תורה בעולם. אנחנו הפסדנו הרבה תורה. כל התורה שכתוב על שמשה רבנו ראה אצל רבי עקיבא, שהיה דורש כתרי אותיות ותגין שבאותיות, היה דורש אותנו, ככה הגמרא במנחות מלמדת אותנו. כל זה הפסדנו. אבל מל"ג בעומר ועד חג השבועות, אנחנו עסוקים במה? שמחים, מותר לשמוע שירים, מותר להתחתן, מחתנים. למה אנחנו מחתנים? כי היה ריבוי תורה בעולם. רבי עקיבא הלך לרבותינו שבדרום, לרבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, רבי יהודה בר אלי, רבי יוסי, רבי נחמיהו, רבי אלעזר בן שמוע, חמישה תלמידים שבדרום, וכל התורה שיש לנו היום, המשניות והברייתות והתוספתות, וכל הדבר הזה, כל זה מתלמידי רבי עקיבא, כל זה מתלמידי רבי עקיבא, שהיה ריבוי תורה בעולם מאיפה? מל"ג בעומר והלאה. וזה אנחנו מותר לנו עכשיו לשמוח ולשמוע שירים וכו'. כי היה ריבוי כבוד תורה בעולם, כל זה אנחנו עסוקים מפסח עד שבועות בתורה, בתורה הקדושה. כדי שנכין את עצמנו לקראת חג השבועות לקבלת התורה. אומר שמאי, אומר, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. אומר הרמב״ם, בהלכות תלמוד תורה, כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל ייסורין, בין בחור, בין שהיה זקן, גדול ותשש כוחו, אפילו היה עני, המתפרנס מן הצדקה ומחזר על הפתחים, אפילו בעל אישה ובנים, חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה. שנאמר, והגית בו יומם ולילה. אדם חייב ללמוד תורה, בין הוא עשיר, בין בעל איסורים, בין אני. כל אחד ואחד, הרמב"ם מעריך בזה, בהלכות תלמוד תורה, בפרק א', הלכה ח', עד הלכה י"ח, הרמב"ם מביא את זה בספרו החדש, מדרכי אבות על פרקי אבות, מביא שם את כל לשון הרמב"ם. המשנה אומרת, שאדם חייב לקבוע עתים לתורה. כך אומר שמאי, צריך לקבוע עתים לתורה. מה זה לקבוע עתים לתורה? הכוונה שיהיה לך זמן קבוע ללמוד תורה, בין ביום ובין בלילה, כך אומר הרמב״ם, אין לך שעתיים ביום, שעתיים בלילה, כך אומר הבן איש חי, מביא בדברי הרמב״ם. אדם צריך שיהיה לו זמן קבוע ללמוד תורה. הדבר שני, צריך שיהיה לו זמן קבוע ללמוד תורה, אלא גם וגם זמן קבוע. לא קביעות ביום וקביעות בלילה, אלא גם זמן קצוב. שתי דברים צריך שיהיה, כך אומר הרמב״ם. גם זמן קבוע שאתה לומד, וגם שיהיה קבוע כל יום. יש אנשים אומרים, אני לומד שעה בשבוע, זה מספיק. זה טוב, זה מצוין, זה התחלה טובה. אדם צריך כתוב, והגית בו יומם ולילה. צריך שיהיה לך קביעות גם ביום וגם בלילה. וחוץ מהקביעות הזאת, שגם הזמן יהיה קצוב. לא 5 דקות, לא 2 דקות, פעם 2 דקות, פעם שעה. יהיה לך זמן קבוע ללמוד תורה, זה מה שכותב הרמב״ם, כותב הבן איש חי, בעוד יוסף חי, בפרש בדרושים, בכתבו, הוא כותב, נקרא לכם את הלשון שלו, מרן הבן איש חי, זכותו יגן עליכם ועלינו. צריך לקבוע עתים לתורה, דהיינו, אם יקבע שעה או שעתיים ביום, וכן שעה או שעתיים בלילה, באופן שלא יבטל הקביעות שלו, אפילו אם מזדמן לו עסק גדול.
אז יש ללימוד זה דין קבוע, דקיימנן כל קבוע, כמחצה על מחצה דמי, ושקולה שעה זו, שעה זו כנגד 10 שעות של היום. ובן ישחה, יש לנו כלל שאומר כל קבוע, כמחצה על מחצה דמי. אם אדם יש לו קביעות ללמוד תורה, שעה ביום, שעה בלילה, שעה קבועה שהוא לומד. יש לנו כלל שאומר כל קבוע, כמחצה על מחצה דמי, כאילו למדת 10 שעות. 4 שעות ישנת כמו כל בן אדם, ישנת ואכלת, אבל למדת 10 שעות. היום אברך, כמה לומד בכולל? 8 שעות. אתה כבר יותר מאברך. אתה כבר קבעת עתים לתורה, בדם שיש לו קביעות, לא זז, לא ימינה, לא שמאלה, חתונה, לא חתונה. הוא לא מעניין אותו, הוא הולך לדף היומי. הוא לומד הלכה, יש לו חוק לישראל קבוע. השעה הזאת היא קבועה אצלו בלימוד, הוא אחרי השחרית, כל הזמן, כל אחד לפי סדר יום שלו. יש לו את הזמן קבוע כל יום, מלא עליו הכתוב, כל קבוע, כמחצה על מחצה דמי. בזה כולם מסכימים עם הבן איש חי. אין מי שחולק על הבן איש חי בזה. כולם מסכימים עם הבן איש חי. הישעות שאתה יושן ואוכל, זה מורדים לך אוטומטית. אבל, אומר הבן איש חי במקום אחר, שאם אדם יושן כדי שיהיה לו כוח ללמוד תורה, אוכל כדי שיהיה לו כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא, לקיים את המצוות, גם השינה וגם האכילה שלו, זה חלק מהמצב, חלק מהשכר. ואומר הבן איש חי, אחרי 120 של האדם, שואלים אחד השלוש ששואלים אותו בשמיים, קבעת עתים לתורה. לא כשואלים אותו, עסקת בתורה. אם קבעת עתים לתורה, אין לך אז קביעות זמן ללמוד תורה. כשאדם יש לו קביעות זמן ללמוד תורה, אז דבר גדול. הרב זצ"ל, תמיד היה אומר, אנחנו אומרים ביעלה ויבוא, זוכרנו בו לטובה, ופוקדנו בו לברכה, ראשינו בו לחיים טובים. אומר הרמב״ם, אדם צריך לקחת את היום שלו, לחלק אותו לשלוש. 8 שעות לעסוק בתורה, 8 שעות לעבוד ולהתפרנס, ו8 שעות חיים טובים, לאכול ולשתות ולישון. זאת אומרת, 8 שעות תלמד, זה ככה הרמב״ם כותב שזה עסק התורה של אדם רגיל, לא שאתה מתחכם, שאדם רגיל. 8 שעות לומד, 8 שעות עובד, וזה מה שכתוב פה, זוכרנו בו לטובה, בו אומר הרב, זה, בית וו זה 6, 8. בית זה 2, וו זה 6, 8 ביחד. בו לטובה אין טוב אל התורה. ובו לברכה, מה זה ברכה? פרנסה. גם 8 שעות תעבוד. ובו לחיים טובים, חיים טובים זה אכילה, שתייה ושינה, זה 8 שעות שאדם יעסוק בהם, בחיי העולם, בחיים טובים. לכן אדם צריך לקבוע לו זמן, לקבוע לזמן ללמוד תורה, והגית בו יומם ולילה. כשאנחנו מברכים, כשאדם לומד, היום נעסוק טיפה בהלכות ברכת התורה. הגמרא במסכת נדרים, בדף פי א', אומרת דבר מאוד מעניין. מפני מה תלמידי חכמים אין מצויים בלצאת מבניהם תלמידי חכמים. שואלת הגמרא, למה אתה רואה תלמידי חכמים, שלא זוכים, לא כולם, לא מצוי תמיד, שהבנים של התלמידי חכמים הם גם תלמידי חכמים. זה לא דבר מצוי. יש כן, יש זוכים ויש לא זוכים. למה? אחורה, זה צריך להיות דבר א' ב'. אם הוא רואה את אבא שלו יושב ולומד, אבא שלו עוסק בתורה, אז היה צריך לבן שלו גם לצאת ללמוד תורה. הרי זה מה שאבא שלו מייקר. הרב זמץ, זצ"ל תמיד היה אומר, אדם נכנס הביתה, חייב לפתוח ספר, חוזר מהעבודה, חייב לקבוע זמן ללמוד בבית. שתי טעמים. טעם ראשון, שהקירות עצמם יתפסו קדושה. אחד. דבר שני, שהבן שלך יראה אותך, לומד. שהבן שלך יראה מה חשוב בבית. אם אדם מגיע הביתה, הבן מגיע הביתה ורואה את אבא שלו פותח עיתון. זה מה שחשוב, העיתון. נכון שהוא למד כל היום בישיבה, למד, היה לו 20 שיעורים, אבל זה מה שחשוב לו בבית. אז הוא מבין שחשוב זה עיתון. אבל אם אדם פותח ספר בבית, הבן זה חינוך לילדים. אז למה לא יוצאים תלמידי חכמים? אומרת הגמרא, מפני שאין מברכים בתורה תחילה. מה, תלמידי חכמים לא מברכים בתורה תחילה? איך יכול להיות דבר כזה? הרי הם לומדים. מה, הם לא יודעים שצריך לברך ברכות התורה? צריך לדבר ברכות התורה. אומר הבית יוסף, פירוש פלא פלאות. אומר הבית יוסף, כשהם כל כך אוהבים תורה, הם מתחילים ללמוד תורה בלי ברכות. בלי ברכה. ונזכרים בברכות באמצע, ואז מברכים. אז מה הם מפסידים? בברכה שאנחנו מברכים, אנחנו, שנהיה אנחנו, וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו, כולנו לומדי תורתך, הוא מפספס את הברכה הזאת, הוא לומד את הברכה, הוא לומד את התורה, בלי הברכה לבנים.
הוא לומד התורה בלי הברכה על הבנים. כיוון שהוא לומד התורה בלי הברכה על הבנים, אז הוא לא זוכה לבנים שימשיכו בדרכו. ואם אתה רואה תלמיד חכם, שיש לו צאצאים שעוסקים בתורה, וממשיכים בתורה, כי הוא בירך ברכות התורה כמו שצריך. זה טעם אחד. טעם שני אומר הבית יוסף, שאדם, כיוון שהם עוסקים, תראו את הלשון, לשון קשה מאוד, אומר, טעם נוסף, ורבנו מארי אבואב ז"ל כתב שהטעם שאינם זוכים לבנים תלמידי חכמים, הוא מביא רבית יוסף את זה בשם מארי אבואב, מפני שאין קורין אותה לשמה, אלא כאומנות בעלמה, לפי כך אין זוכים לשלשלת הנמשכת לעסוק בתורה, ולא ימוש מפי זרחה. כיוון שאתה רואה תמיד חכם שהוא עוסק בתורה כאומנות בעלמה, לא שזה לא מתורה לשמה, למה אנחנו לומדים תורה? למה אנחנו עסוקים בתורה? כי התורה, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. אבל אחד המטרות העיקריות שאנחנו עוסקים ולומדים את התורה, כדי לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. מה רוצה ממני? איך לטול ידיים? איך אני לטול ידיים? איך לברך? איך להתפלל? איך לברך על תפוח? מה לברך על זה? תדע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. אתה, זה דבר אחד שאדם לומד תורה, לדעת את רצון השם. דבר שני, אם לא בריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. מי שמחזיק את העולם, לקיים ומקיים את העולם, זה לימוד התורה. הקדוש ברוך הוא רוצה שתעסוק בתורה, שהדבר הכי חביב על הקדוש ברוך הוא, כדי לקיים את העולם. זה טעם אחת אומרת הגמרא. דבר שני אומרת הגמרא, כולנו מכירים את הגמרא, שהגמרא שואלת, למה נחרבה הארץ? מי חכם, מי האיש החכם ויבן זאת, אשר דיבר פי השם אליו ויגד על מה עבדה הארץ. אומר הטור, מביא פה את המדרש, זה גמרא בנדרים, דבר זה נשאל לחכמים, לנביאים ולמלאכי השרת, ולא פרשוע למה נבדה ארץ ישראל, בבית שני. עד שאמר להם הקדוש ברוך הוא, על עוזבם את תורתי, אשר נתתי לפניהם, ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. אומר רבי יהודה אמר רב, לומר לך שאין מברכים בתורה תחילה. פלא פלאות. אומר הבית יוסף, מביא את רבנו יונה החסיד. אומר, אם הם עסקו בתורה, אם הם ברכו, אם לא עסקו בתורה, שגיד הקדוש ברוך הוא שלא למדו תורה. זה לא כתוב. כתוב שלא לא עסקו, שלא ברכו בתורה. לא ברכו את התורה. אז אומר רבנו יונה, אם למדו תורה, למה התורה לא הגנה עליהם? התורה מגנה ומצלה. אז אומר רבנו יונה, מביא את זה הרן שמה בנדרים, ואומר דבר פלא פלאות. הוא אומר, כיוון שלא ברכו בתורה תחילה, התורה הייתה, למדו תורה שלא לשמה. אם אתה לא מברך ברכה, ואתה לא מודה לקדוש ברוך הוא, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, אתה לא מבין את הברכה ואת המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, אתה לומד תורה לא לשמה, לכן לא ברכו בתורה תחילה. עסקו בתורה, והיו תלמידי חכמים. הכל היה בזמן בית שני, אבל לא ברכו. לא העריכו את התורה, העריכו את התורה כמו חוכמה. כמו חוכמה מופלאה. זה, הסתכלו לתורה, איזה גאונות יש פעם. פעם סיפר לי אחד הרבנים שהיה לי בישיבה קטנה, הוא למד בקמניץ. הוא למד בקמניץ בליטה, לפני המלחמה, לפני מלחמת העולם השנייה. והיה שם משכילים. הוא סיפר, סיפור מעניין, תקבינו מה זה, מה הכוונה. הוא סיפר שהם חזרו מהישיבה אחרי תפילת מוסף של שבת, ועברו בדרך, והיה שם אחד, איזה אחד, משכיל אחד, פוקר אחד, שפקר תורה ומעצמו עול תורה ומצוות. והם ראו אותו יושב בשבת בחצר שלו, מעשן סיגר, השם מרחם בשבת, ולומד רבי עקיבא איגר. לומד רבי עקיבא איגר. הם היו בחורים בגיל 14-15, עצרו לידו, אמרו לו, תגיד לה, אתה ראש הפוקרים, פקרת הפיקורסים, איך אתה לומד רבי עקיבא איגר? אמר להם, אתם לא מבינים איזה עונג שבת זה, לעשן סיגריה, ולראות את החריפות של רבי עקיבא איגר, חריפות הקושייה שלו. אז הם למדו תורה, זה היו, היום זה לא הפיקורסים, היום יש לך אנשים שזה תינוק שנשבע, הם לא יודעים בכלל מה זה תורה, לא יודעים מה זה תורה. אבל אז היו אנשים שהכירו את התורה, הבינו את התורה, נהנו מהתורה, אבל ראו את זה כחוכמה. ולכן לא ברכו בתורה תחילה. אומר רבנו יונה החסיד, ככה מביא אותו הבית יוסף פה בסימן לנזיין, לכן עבדה הארץ. הם עסקו בתורה, הם למדו תורה, הכל היה, רק לא ברכו בתורה תחילה. זה הלשון שלו. ועל כך, ושלא היו עוסקים בלשמה,
ומתוך כך היו מזלזלים בברכתה. והיינו, זה מה שכתוב בפסוק, ולא הלכו בה. ולא הלכו בה. זאת אומרת, שאדם מברך ברכת התורה, עוד כל כל צריך, נראה כתכף כמה ברכות, אדם מברך בברכת התורה, ברכת התורה זה ברכה שאדם מודה ומשבח לקדוש ברוך הוא, ושמח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, שהיא, הקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא, וברא עלמא. כל העולם כולו, כל מה שתורת בריאה שיש בעולם, הכל זה בזכות, בזכות לימוד התורה. אז זה מה שאנחנו אומרים, אנחנו לומדים תורה בשביל שתי דברים, על דף, לדעת את רצון הקדוש ברוך הוא, לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ודבר שני, הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו גם כן לעסוק בדברי תורה, הכוונה לקיים את העולם. יש לנו בברכות התורה מחלוקת ראשונית מאוד מעניינת, כמה ברכות אדם מברך. הרי כולנו מברכים אשר קידישן מצוותיו וציוונו על דברי תורה. זה ברכה אחת. אשכנזים מברכים לעסוק בדברי תורה. ברכה שנייה אנחנו אומרים, וערב נא השם אלוקנו את דברי תורתך בפינו, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי כולנו לומדי תורתך, נשמע וכו'. זה ברכה שנייה. וברכה שלישית, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ככה לומדים רוב הראשונים. ככה פוסק השולחן ערוך שיש שלוש ברכות. מה נפקא מינה שזה שלוש ברכות? שאחרי שאתה ברכת הברכה הראשונה אשר קידישנו מצוותיו וציוונו על דברי תורה, הברכה, אתה יכול להגיד אמן? להגיד אמן. רבנו תם אומר, לא, יש פה שתי ברכות. והראיה שזה שתי ברכות, כי כתוב, וערב נא השם אלוקינו, אנחנו עושים וו. הוו הזה מחבר בין הברכה הראשונה, בין אשר קידישנו וציוונו על דברי תורה, וערב נא השם אלוקינו דברי תורתך בפינו, זה המשך הברכה הראשונה. אל תגיד פה אמן. והראיה אומר, כי ברכות קצרות, אומר רבנו תם, תשמעו איזה ראיה יפה הוא מביא, ברכות קצרות פותחים בברוך. צריך לפתוח בברוך. אם וערב נא הייתה ברכה חדשה, הייתה צריכה לפתוח בברוך. ומאיפה יש לי ראיה? יש לי ראיה מהבדלה. הנה, בהבדלה אנחנו מברכים ברכה ראשונה הגפן, אחר כך אנחנו מברכים ברכה שנייה בסמים, פותחים בברוך, אחר כך מורה האש, פותחים בברוך, ההבדלה, חונן, פותחים בברוך. הנה, אתה רואה שברכות קצרות, שצמודות אחת לחברתה, היא צריכה לפתוח בברוך. ומזה שוערב נא לא פותחת בברוך, זאת אומרת שהיא המשך הברכה הראשונה. ולכן, תגיד, וערב נא עם וו. הראשונים שחולקים על רבנו תם בתוספות, אומרים, יש לנו ירושלמי. שהירושלמי אומר, למה באמת הברכות של ההבדלה, כולם פותחים בברוך, הרי זה ברכה סמוכה לחברתה. ברכה סמוכה לחברתה, לא צריכה לפתוח בברוך. אומרת הגמרא, בירושלמי, שהברכות היו מפוזרות. מה פירוש מפוזרות? כשהיה לך בסמים, היית מברך על הבסמים. כשהיית רואה את את הנר, היית מברך על הנר. בא רבי וסדרן על הקוס. לקח כוס יין, בורא פרי הגפן, וסידר את כל הברכות על הקוס. כיוון שבעיקרה הם היו בהתחלה מפוזרות, כן? השאירו אותם כמו הם, שפותחים בברוך. והראיה, לך לכל חתונה וחתונה, איך אתה מתחיל? שמח תשמח, רעים אהובים, סוס תסיס, ותגל הכרה. אתה רואה שברכות קצרות לא פותחות בברוך. אתה יכול, ברכה שסמוכה לחברתה בברכות קצרות, לא חייבות לפתוח בברוך. אז אם כן, אין לי ראיה וערב נא השם אלוקנו את דברי תורתך בפינו. ולכן פוסק הרמב״ם, חולק על רבנו תם, ואומר שיגיד וערב נא בליבב, כי ערב נא זה ברכה נפרדת, נפרדת. אז לפי הרמב״ם יוצא, הוא חולק על רבנו תם, והוא אומר ככה, יש לו ברכה ראשונה, אשר קידישנו מצוותיו וציוונו, על דברי תורה. אחד. אחר כך יש לנו ברכה שנייה, הערבנה, השם אלוקנו, אפילו שהיא ברכה שסמוכה לחברתה, היא לא פותחת בברוך. כי סמוכה לחברתה, אז היא לא פותחת בברוך. תגיד, הערבנה, השם אלוקנו, דברי תורתך בפינו, זה ברכה שנייה. ולכן תגיד, אמן, אחרי ברכה ראשונה. וברכה שלישית, זה ברכה אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. זה שיטת הרמב״ם. אומר רבי יוסף, יותר נראה לי כשיטת הרמב״ם. אבל אומר רבי יוסף, תוסיף וערב נא, תוסיף את הוו הזאת. אומר למה? אומר, כשאתה מוסיף את הוו הזאת, אז זה וו החיבור, אז לכאורה זה מחבר לברכה הראשונה. אומר, הוו הזאת היא לא מפריעה לי, תצא לי בדקו לאלמה.
כי גם לדעת הרמב״ם, אם תוסיף את האות וו, זה לא נקרא הפסק. הוו הזאת היא לא מילה שלמה, היא לא הפסק. ולכן תוסיף וו כדי לצאת אפילו שיטת רבנו תם. אומר רבן בית יוסף, כך הוא פוסק להלכה, כך אנחנו עושים למעשה. באמת אנחנו מתייחסים לזה כמו שלוש ברכות. יש פוסקים כשתי ברכות, כמו שמון שיטת רבנו תם, אנחנו מתייחסים לזה כשלוש ברכות. ולכן אפשר להגיד אמן אחרי הברכה הראשונה על דברי תורה. ואנחנו מוסיפים את הוו כדי לצאת אליבא דכולי עלמא, ככה לשון הבית יוסף. תוסיף את הוו כדי לצאת אליבא דכולי עלמא, כך כותב הבית יוסף. וממילא, אחרי שהוספת את הוו הזאת, אתה יכול, אתה גומר את הברכה השלישית, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. שואל הבית יוסף, רגע. הברכה השלישית היא גם ברכה סמוכה לחברתה. אז למה היא פותחת בברוך? הרי הברכה השלישית, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, הברכה השלישית היא גם ברכה סמוכה לחברתה. אומר הבית יוסף, כיוון שהברכה הזאת היא נתקנה גם כן כשאנחנו עולים לתורה. יש לה ברכה בהתחלה וברכה בסוף. כיוון שהיא נתקנה גם אחרי קריאת התורה, בברכה הראשונה שאנחנו עולים לתורה, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, כיוון שהיא נתקנה כברכה נפרדת במקום אחר, שהיא לא סמוכה לחברתה, לכן היא פותחת בברור. אז אם כן, למדנו שיש לנו שלוש ברכות בברכות התורה, שאנחנו מברכים לקדוש ברוך הוא. עכשיו, אומר הרשב"א דבר מאוד מעניין. אומר לך, תדע לך, הברכה הראשונה שאתה מברך, בוא נשים לב ללשון הברכות, מה אנחנו מברכים כל יום, מה אנחנו אומרים. אומר הרשב"א, הברכה הראשונה היא ברכת המצוות. מה זה ברכת המצוות? שאנחנו מברכים על המצווה שיש לנו אפשרות ללמוד תורה. אשר, אנחנו מברכים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, לעסוק, לאשכנזרים, לעסוק בדברי תורה, או על דברי תורה לפי הספרדים. אנחנו מברכים, זה ברכה הראשונה. אחר כך הברכה וערב נא השם אלוקינו, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, זה תפילה, תערת, שהתורה תהיה ערבה עלינו, ושיהיה לנו המשך של התורה. ואז מגיעה הברכה השלישית. הברכה השלישית, שימו לב, אומרת הגמרא מסכת ברכות, היא הברכה המעולה מכולם. ככה לשון הגמרא, הברכה הכי משובחת שתקנו חכמים, אין ברכה יותר משובחת ממנה. בכל הברכות שאתם מכירים, זה ברכה אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. אומרים הראשונים, למה היא הכי משובחת? רש"י, כל הראשונים מסבירים, למה הברכה הזאת היא הברכה הכי משובחת? כי הברכה הזאת היא לא ברכה ברכת המצוות, כמו שאנחנו מברכים, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להדליק נר, חנוכה, על נטילת לולב, אנחנו מברכים שהקדוש ברוך הוא קידש אותנו ונתן לנו את המצוות. כאן זה ברכת השבח. אנחנו משבחים את הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, נתת לנו את המתנה הכי מיוחדת שיש, את המתנה הכי יקרה שיש בעולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה השם נותן התורה. מה זה? מה הברכה הזאת? אנחנו משבחים ומודים לקדוש ברוך הוא שמכל העמים, את מי הוא בחר לתת התורה? לעם ישראל. אז זה ברכת השבח, לכן אומר רש"י, אומרת הגמרא במסכת ברכות, שהברכה הזאת היא הברכה הכי משובחת שיש. אומר הטור, כשאדם מברך ברכות התורה, צריך לשמוח, נקרא לכם את זה, אומרת לשון הטור, אומר הטור בסימן מ"ז, אשר אחר כך מברך, ברוך אתה השם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו תורתו, ברוך אתה השם, נותן התורה, אומר, מה יכוון בברכה הזאת? יכוון על מעמד הר סיני, איך שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, וקרבנו לפני הר סיני, לא רק שהוא בחר אותנו, הוא גם קירב אותנו אליו, בהר סיני, והשמיענו דבריו מתוך האש, ונתן לנו את התורה הקדושה, שהיא בית חיינו, היא החיים שלנו, אין לנו משהו, זה עיקר החיים שלנו. והקליח עם דתו שהיה משתעשע בו בכל יום. לא רק שהיא החיים שלנו, לא רק שהוא נתן לנו חיות, כי הם חיינו ואורך ימינו, לא שנתן רק חיות לעולם על ידי התורה, אלא זה גם היה כלי חמדתו, איך הוא נפרד מהדבר הזה? זה היה כלי חמדתו של הקדוש ברוך הוא, ואת זה הוא נתן לנו. לא רק שאנחנו צריכים את זה כי בית חיינו, כי זה החיים שלנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה כי זה החיים שלנו, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה גם כן, אפילו שזה היה כלי חמדתו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כלי חמדתו, נתן לנו לעם ישראל. לכן כשאדם מברך את ברכות התורה, צריך לברך אותה בשמחה רבה. ככה אומר הטור, אדם מכוון, שבמעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא קירב אותנו, וקירב אותנו בהר סיני, ונתן לנו את התורה, והשמיענו את הדברים, הוא עצמו, הקדוש ברוך הוא השמיע את הדברים לעם ישראל, לא מישהו אחר,
הוא נתן לנו וישמע לנו את התורה. הרב זצ"ל בדרשות שלו אומר דבר מאוד מעניין. אומר, אם תשימו לב, אומר כתוב, הקדוש ברוך הוא מסיני בא, מה זה קרבנו לפני הר סיני? הקדוש ברוך הוא מסיני בא, וזרח מסעיר לעמו, הופיע מהר פרן, ואתה מרבות קודש. אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא בא, הופיע מפרן, הלך לאומות העולם, הציע להם את התורה, הציע לישמעאלים את התורה, אמר לשאול אותו, מה כתוב שם? לא תגנוב, לא מתאים לנו. הלך לאדום, מה כתוב שם? לא תרצח, לא מתאים לנו. בא לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר להם, אמרו נעשה ונשמע. הרב הלשון שלו, אומר, שיקח לכם את הלשון של הרב זצ"ל, איך הוא כותב את זה, מי שזוכר שהרב היה אומר את זה. אומר, נתאר לעצמנו שחתן בא לכלה ביום חופתה. הרי עם ישראל התחתן עם הקדוש ברוך הוא התחתן עם החתן, זה התורה עם הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. הוא מספר לארוסתו ביום חופתו, שלפני שהוא הכיר, פגש אותה, הוא הכיר כמה נשים אחרות, כן? ואומר לה, הצעתי להם נישואים, והם לא הסכימו, אז באתי אלייך. מה תעשה הקלה באותו רגע? שילוח הכן, תעשה לו שילוח הכן, במקרה הטוב תעשה לו שילוח הכן. מה תעשה הקלה באותו זמן? איך הקדוש ברוך הוא בא ואומר, הופיע מהר פרן, ואתה מרבבות קודש, כן? אחר כך הקדוש ברוך הוא בא לעם ישראל, והציע את התורה לעם ישראל. זה מה שחתן אומר לי לקלה ביום חופתו, אלא כתוב פה משהו אחר. הקדוש ברוך הוא רצה לפאר את הקלה, הוא רצה לפאר את עם ישראל. הוא אומר לעם ישראל, תראו, אני הלכתי לכל אומות העולם, אין מי שמתאים לקבל את התורה חוץ מכם. אין מי שמתאים לקבל את התורה חוץ מעם ישראל. הלכתי לאדום, זה לא מתאים להם. לא תרצח. הלכתי לישמעאל, זה לא מתאים להם. זה גם לא תרצח וגם לא תגנוב. הכל יש בהם, לא, זה לא מתאים להם. למי מתאים? אתם, עם ישראל שאמרו, נעשה ונשמע. עם ישראל, אפילו מהלכי השרת, לא מתאים להם התורה הזאת. כמו שכולנו מכירים את הגמרא שאמר לה הקדוש ברוך משה רבנו, בא לקבל את התורה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יחוז בכסאי, וענה להם תשובה. אז זה המטרה, זה התורה, כשאדם מברך ברכות התורה, צריך להיות שמח, שמח וטוב לב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, נתן לנו כלי חמדה. לגבי ברכות התורה, יש מחלוקת מאוד מעניינת בין הראשונים, צריך לדעת אותה, אם ברכות התורה הן מדאורייתא, ברכות התורה הן מדרבנן. הגמרא במסכת ברכות דנה בזה, שהגמרא אומרת, שהרי כולנו יודעים שיש ברכה אחת שהיא ודאי מדאורייתא. זה ואכלת ושבעת וברכת. אדם שמברך ברכת המזון אחרי שהוא שבע, ברכה אחרונה, היא מדאורייתא. האם גם ברכות התורה הן מדאורייתא או לא מדאורייתא? כותב הרמב"ן, שהוא תמה, כותב בהשגות שלו על ספר המצוות לרמב"ם, הרמב"ם לא מונה את ברכות התורה מדאורייתא. לא מונה, הגמרא מביאה פסוק במסכת ברכות, שברכות התורה הן מדאורייתא, אז המפרשים מסבירים שזה אסמכתא בעלמא. בסדר. אבל הרמב"ן ועוד החינוך אומרים שברכות התורה הן מדאורייתא. ברכות התורה הן מדאורייתא. למה היא נפקא מינה? למה היא נפקא מינה? אם אנחנו אומרים שברכות התורה הן מדרבנן, אז קטן יכול לברך ולהוציא את הגדול, כי הוא חייב מדרבנן, וגם הגדול חייב מדרבנן, יש על זה הרבה פלפולים, אבל בעיקרון יכול להוציא. אבל אם אנחנו אומרים שברכות התורה הן מדאורייתא, אז ילד קטן לא יכול להוציא אדם גדול בברכות התורה, כשהוא חייב מדאורייתא, והוא חייב רק מדין חינוך. זה אחד. דבר שני, אם אדם מסתפק, הסתפקתי, בירכתי ברכות התורה, לא בירכתי ברכות התורה, יש לי ספק בדבר הזה. אז יש לנו כלל שאומר, ספק דאורייתא, לחומרה, אז תברך. ואם אנו פוסקים שברכות התורה הן מדרבנן, אז אם יש לך ספק, אל תברך. וככה פוסק השולחן ערוך באמת, בראש ט', מכאן משמע שהשולחן ערוך הבין כדעת הרמב״ם, שברכות התורה לא מדאורייתא. אבל לכל מקרה צריך לדעת שיש לנו מחלוקת אם ברכות התורה הן דאורייתא, או ברכות התורה הן לא מדאורייתא. הרשב"א שואל שאלה מאוד מעניינת. אנחנו מברכים ברכות התורה בבוקר, נכון? האדם קם בבוקר, מברך ברכות התורה. באמת, יש, הוא שואל הרשב"א, אז למה אין לנו ברכה אחרונה? למה אין ברכה אחרונה לברכות התורה? אדם, לפני שהוא הולך לישון בלילה, יברך ברכה אחרונה. גמרת ללמוד תורה. אתה אומר קריאת שמע על המיטה, תברך ברכות התורה. למה אתה לא מברך ברכות התורה? ככה שואל הרשב"א.
כמו שכל דבר יש לו ברכה ראשונה וברכה אחרונה, דבר איך ברכה ראשונה, ברכה אחרונה. אומר הרש בתשובה הראשונה, שזה ברכת המצוות. ברכת המצוות אין ברכה אחרונה. לדוגמה, כשאנחנו מברכים על לולב, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. כשאדם מברך על לולב, יש ברכה אחרונה? אין ברכה אחרונה. אין ברכה אחרונה, אז לכן אין לך ברכה אחרונה על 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 ברכות ברכת התורה. ברכת התורה היא ברכה אחרונה. זה תירוץ אחד. שואל הרשב"א במקום, לא נכון, מצאנו במצוות ברכת המצוות שיש ברכה אחרונה. למשל, בקריאת המגילה. יש לנו ברכה ראשונה על מקרא מגילה, ואחר כך יש לנו ברכה שנייה. הרב את ריבנו. אותו דבר, יש לך בהלל. בהלל זה גם מדרבנן. יש לך ברכה ראשונה, יש לך ברכה אחרונה. הנה מצאנו שיש גם בברכות המצוות, מצאנו ברכת מצוות קריאת המגילה, מצאנו ברכה ראשונה וברכה אחרונה, אז למה באמת אין ברכה אחרונה על דבר, לימוד דברי תורה? ככה שואל הרשב"א. אומר הרשב"א, יש הבדל. יש הבדל בין תקנות לבין מצוות. שחכמים מתקנים תקנה, כגון קריאת המגילה, או מתקנים תקנה, כגון להגיד הלל, הלל זה מנהג, וזה תקנה להגיד את זה בראש חודש, על תקנות חכמים מתקנים ברכה ראשונה וברכה אחרונה. אבל על ברכת המצוות לבד, על מצווה שאתה עושה, שזה מצווה לימוד תורה, או מצוות לולב, או מצוות סוכה וכדומה, יש ברכה, ברכות המצוות יש רק ברכה אחת. הבית יוסף ממשיך בה בסימן ממזיין ומוסיף לזה עוד טעם. אומר עוד דבר. אומר, יש לך מצווה והגית בו יומם ולילה. כיוון שיש לך מצווה והגית בו יומם ולילה, אז אתה צריך ללמוד תורה בין ביום, בין בלילה. גם כשאתה הולך לישון, אתה צריך לעסוק בתורה תוך כדי שינה. אתה צריך ללמוד תורה תוך כדי שינה. כיוון שאתה צריך להיות עסוק בלימוד התורה אפילו תוך כדי שינה, אין הפסק. כיוון שאין איזה הפסק בלימוד תורה, אומר הבית יוסף, לא שייך לברך ברכה אחרונה, אחרי שאדם הולך לישון, מסיים ללמוד התורה, גמר את הסדר, גמר את השיעור שלו, אין ברכה אחרונה, כי אתה עוד מחויב ללמוד תורה, אז אין לך ברכה אחרונה על לימוד, על לימוד התורה. ככה אומר הבית יוסף. דבר נוסף, יש תירוץ מאוד מעניין של הלבוש. הלבוש כותב דבר מאוד מעניין. אומר, אדם שמברך ברכת התורה בבוקר, קמתי בבוקר, נטלתי ידיים, בירכתי ברכות השחר, מודה אני, אלוהי נשמה, מודה אני, אלוהי נשמה, אחר כך אמרתי כל ברכות השחר, ובירכתי ברכות התורה. עד מתי ברכות התורה האלה תופסות? עד מתי הן תופסות? אז יש מחלוקת ראשונים. אז יש שיטה אחת בראשונים, וכך אנחנו נוטים להלכה בפסיקה, בית יוסף, השולחן ערוך וכו'. נוטים לברך, אתה, הברכות התורה האלה טובות לך עד למחרת בעלות השחר. לכן, כשאנחנו נמצאים בליל שבועות, ולומדים כל הלילה, לא הולכים לישון, אפילו שאנחנו ממשיכים ללמוד כל הלילה, לא מברכים ברכות התורה. מתי אנחנו מברכים ברכות התורה עם אדם ער כל הלילה? אחרי עלות השחר. לפני עלות השחר דקה אחת מפסיק, יכול להגיד שירות ותשבחות ומה שהוא רוצה, ואחרי עלות השחר הוא מברך ברכות התורה. כי ברכת התורה שבירכתי בבוקר, אחרי שקמתי בבוקר, אחרי נטילת ידיים, בברכות התורה האלה, אני מספיק לי ברכות התורה האלה למשך 24 שעות. יש שיטה אחת. הראש כותב, מתי שאדם ישן שנת קבע? אם אני הלכתי בשעה 4 בצהריים לישון שנת קבע, נרדמתי 3 שעות, ישנתי, יש לי ליל שבועות, הלכתי לישון אחרי צהריים כדי שיהיה לי כוח בליל שבועות לשבת וללמוד. כיוון שישנתי שנת קבע, כשאני קם, אני חייב עוד פעם בברכות התורה. כי ברגע שישנתי, זה הפסק. ברגע שיש הפסק, אתה חייב עוד פעם בברכות התורה. אז מה ההלכה למעשה? אומר הבן איש חי, ככה הרוב החיים, הרוב הפוסקים אומרים, אם אדם ישן שנת קבע בתוך ה-24 שעות האלה, וקמתי לפני עלות השחר, במשך היום ישנתי שנת קבע, וקמתי, אז אני אברך ברכות התורה בלי שם המלכות. זה בתוך ה-12 שעות הראשונות, שזה ממש בתוך היום עצמו. אבל אם ישנתי שנת קבע בלילה כבר, למשל, ישנתי היום משעה 8 וקמתי ב-10 בלילה, ישנתי שעתיים עכשיו שנת קבע, אז לכל הדעות שאתה קם בשעה 10 בלילה, תברך ברכות התורה. אומרים הפוסקים, אם אתה קמת בשעה 12 ורבע, 12 בלילה,
שזה צמוד לחצות. ואנחנו יודעים שלפי ההלכה, בעיקר הדין, אם עבר שעת חצות, מברכים ברכות השחר. ננסה לרגע להסביר את ההלכה הזאת בצורה מסודרת. האם אדם הלך לישון לפני חצות, השוקם בבוקר מברך ברכות השחר, זה פשוט וזה ידוע. מה הדין אם אדם נשאר ער אחרי חצות? ער אחרי חצות, כבר הגיע הזמן ברכות השחר. לפי המקובלים, ודאי שהגיע הזמן ברכות השחר אחרי חצות. אז אדם מברך ברכות השחר אחרי חצות. איך אנחנו עושים בליל שבועות או ליל בהושענא רבה? כשסמוך לחצות, כבר מברכים ברכות השחר. אז באמת, מכאן הדין צריך לברך ברכות השחר. למה אנחנו נוהגים שאדם שהולך לישון משעה אחת בלילה אחרי חצות, הוא לא מברך ברכות השחר, אלא הוא מברך ברכות השחר מתי? בבוקר. הטעם שנוהגים ככה, כיוון שאנחנו חוששים שהבן אדם יתבלבל. הוא יברך בשעה 12 וחצי בחצות, וישכח מזה, בשעה 5 וחצי, 6, הוא קם בבוקר, יברך עוד פעם ברכות השחר, וזה ברכות לבטלה. לכן נהגו לברך רק בבוקר. אבל אם אדם יודע בעצמו שהוא לא מתבלבל, הוא יודע שהוא, יש לו ראש ישר, הוא אף פעם לא יתבלבל, אין החינם, כותב הקף החיים, שיברך ברכות השחר אחרי חצות. אבל המנהג הוא לברך בבוקר. כשאדם ער כל הלילה, כמו בליל שבועות, אז מתי הוא מברך ברכות השחר? אחרי חצות, סמוך לחצות, הוא מברך כבר ברכות שחר, כי כבר הגיע זמנם. אז עכשיו נחזור לברכות התורה. ברכות התורה אמרנו שאם אדם ישן שנת קבע בלילה, מתי שהוא קם, הוא חייב בברכות התורה. זה פשוט. מתי שהוא קם, הוא חייב בברכות התורה. עכשיו, אם אדם קם סמוך לחצות, אומרים לו, חכה, חצי שעה סמוך לחצות, אל תברך ברכות התורה, חכה, תצמיד אותם לברכות השחר ותברך את הכל, כל ה-18 ברכות כסדר, תברך את כל ה-18 ברכות כסדר, ממה, אם זה אתה סמוד לחצות. אבל אם קמת ב-10 בלילה, יש לך שעתיים ללמוד עכשיו, אז תברך ברכות התורה מיד, כי כבר ישנת שנת קבע אחרי צאת הכוכבים. אז נסכם. אם אדם ישנן שנת קבע ביום, אז כשהוא קם, אנחנו פוסקים שלא מברך ברכות התורה. אומר הבן איש חי, כדי לצאת ידי כל השיטות, תברך ברכות התורה בלי שם המלכות, תערר שם המלכות בלבך, ותמשיך את היום בלימוד התורה. אם אדם ישנן שנת קבע אחרי צאת הכוכבים, ברגע שהוא קם, מברך ברכות התורה. אם אדם היה ער כל הלילה, אז מברך ברכות התורה, רק אחרי עלות השחר, אז מברך ברכות התורה. עכשיו, אומר הלבוש דבר כזה. נחזור רגע לשאלה הראשונה ששאלנו. שאל הרשב"א, למה אין ברכה אחרונה? על לימוד תורה, יש לך ברכה ראשונה, ואין לך ברכה אחרונה. אז הוא תירץ תירוץ, שהברכה הראשונה היא ברכת המצוות. ברכת המצוות, כמו הלולב, אין לזה ברכה אחרונה. הבית יוסף תירץ תירוץ שני, ואמר שאין לך הפסק בלימוד תורה, אתה לא יודע מתי אתה מפסיק, לכן אין לך ברכה אחרונה, כי אתה חייב ללימוד התורה גם בלילה עצמו. אומר הלבוש תירוץ שישי, אומר, שימו למה שהוא אומר, אומר חידוש עצום, אומר, יש לנו שלוש ברכות, יש לנו שלוש ברכות, בברכות התורה. אומר, הברכה הראשונה של ברכת התורה היא הברכה האחרונה של אתמול. זאת אומרת, הברכה הראשונה שלך, וערב נא השם אלוקינו, ואשר בחר בנו מכל העולמים, זו הברכות הראשונות. הברכה אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על דברי תורה, או לעסוק בדברי תורה, זה הברכה האחרונה ששייכת ליום של אתמול. ככה מתרץ הלבוש. הוא אומר, אז מילא, זה שתי דברים, דבר מאוד מעניין. הוא אומר שהברכה הראשונה שאדם מברך בבוקר על ברכות התורה, היא בעצם, זה התירוץ על דברי הרשב"א. זה שיטה שלישית, יש עוד הרבה תירוצים, אבל זה שיטה שלישית שאומר הלבוש, שהברכה השלישית היא בעצם, היא הברכה הראשונה, היא הברכה שהיא הסיום של הברכה, היא חידוש גדול, ודאי, טוב, זה הלבוש יכול להגיד. זה סיום של הברכה, זה ברכה האחרונה של ברכות של לימוד התורה. ואז נשאר לך שתי ברכות, או ברכה אחת, רק לברכה שלפני שאתה מברך. האם נשים חייבות? כן. זאת אומרת, שאתה עסוק בדברי תורה כל 24 שעות. כל יום אתה משבח לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נתן לך, בחר בנו מכל עמים ונתן לנו את תורתו. אומר הבית יוסף, אומר הטור, אומר כך פוסק השולחן ערוך בסימן מ"ז בסוף, שנשים חייבות בברכות התורה. נשים חייבות בברכות התורה. ולמה נשים חייבות בברכות התורה? א', הן חייבות ללמוד מה המצוות, מצוות שעשה שלא הזמן גרמה,
והן חייבות גם במצוות, לא תעשה. הם צריכים לדעת את המעשה אשר יעשו, הן חייבות במצוות, במצוות, בלימוד תורה. ללמוד, לדעת מה מותר ומה אסור, לכן הן חייבות בברכות התורה. זה דבר אחד. דבר שני, צריך לדעת, שמנהג הספרדים, בתפילות, וכל הברכות, ברכות השחר, וכל התפילות כולם, הנשים הספרדיות מתפללות בדיוק כמו הגברים. אין שינוי בין הגברים לבין הנשים. יש היום סידורים לנשים שמורדים משם את כל השם השם, בברכות וכדומה. זה לא המנהג שלנו, גם כף החיים כותב שזה לא המנהג ככה, בן ישחי כותב שזה לא המנהג ככה, חידה כותב שזה לא המנהג ככה. מנהג הספרדים לברך את כל הברכות בצורה, הנשים מתפללות את כל התפילה בצורה בדיוק כמו הגברים. גם ברוך שאמר עם שם מלכות, גם משתבח עם שם מלכות, גם ברכות, ברכות יוצר לפני שמע ישראל, גם כל הברכות כולם, 18, וגם ברכות השחר, כולם מברכות עם שם המלכות. אבל נשים חייבות בברכות התורה. אם אדם לא בירך ברכות התורה, או לא בירך ברכות השחר, כל היום כולו יכול לברך. עד שקיעת החמה, אדם נזכר, שקיעת החמה ב-7:40, נזכר ב-7:30, שלא בירך ברכות השחר היום, יברך ברכות השחר עכשיו. יברך ברכות השחר עכשיו. יכול לברך. רק ברכות התורה, מה, הוא בירך כבר לפני קריאת שמה, הוא אמר, הבת עולם, עבר הבא, כבר אמר שם את ברכות התורה. אבל אדם שלא בירך ברכות השחר, כל היום כולו יכול לברך. טעם נוסף, למה נשים חייבות לברכות התורה? אז אמרנו שנשים צריכות ללמוד את כל המצוות שלהם, כל המצוות תעשה ולא תעשה שהן חייבות. אז כתוב במדרש, כתוב דבר מאוד מעניין, הרב מביא את זה בדרשות שלו, בסוף ספר ויקרא שם על חג השבועות, אומר, כתוב שהאישה יש לה תפקיד מאוד מרכזי בבית. בחינוך, אל תיטוש תורת אמך. האמא בעצם מלמדת את הילד איך ליטול ידיים בבוקר כשהוא קם, ואיך ללבוש את הבגדים, סדר הליווי שלו, ואיך לברך ברכת המזון, ואיך לברך ברכה ראשונה, ואיך לברך ברכה אחרונה. אחר כך היא מלווה אותו לטנדר, לבית ספר, לתלמוד תורה, מברכת את כל הברכות שבעולם, שיצליח ומתפללת עליו. חוזר הביתה, היא מלמדת אותו. כתוב שאנשים, יש להם פלגה בעדיי, מקבלים 50% מהשכר של האיש. כל הלימוד תורה שהאיש לומד, גם כן יש 50%. בן איש חיים אבי, יש סיפור שבן איש חיים שאימא שלו שאלה אותו פעם אחת, האם נשים יש להם זכות בלימוד תורה? אז אמר לה בן איש חיים, לנשים יש זכות יותר מהגברים בלימוד תורה. אמר לו, איך יכול להיות? אמר, אני אספר לך. אמר, פעם הייתה אישה אחת, קראו לו חתון. חתון זה בערבית מלכה. שהיא לא ידעת לקרוא, לא לקרוא ולא לכתוב. אבל היא הייתה שולחת את הבעל שלה, הבעל שלה ללמוד תורה, וגם את הבנים שלה הייתה שולחת אותה לכותב, אז היה שם בית ספר, על התלמוד תורה. קיצור נמרץ, אחרי 120 שלה, הגיעו, מקבלים אותם מלאכי שרת, בית דין שמעלה, אומרים לה מה? אומרים לה, תשמעי, את למדת את הש"ס בעיון 4 פעמים. אומרת לה, אני? זה טעות, זה לא אני. את התפללת ברכת המזון בכוונה, כך וכך, את עשית את זה, את אמרת תהילים, יש לך, תראי כמה מאות ספרי תהילים יש לך, כמה תורה למדת, למדת רבי עקיבא איגר, אומרת לו, מי זה רבי עקיבא איגר? אומרתם, טעיתם, זה לא אני, אני לא יודעת לקרוא ולכתוב בכלל. אומר לה, את, הכל מגיע לך. יש לך 50% קיבלת מבעלך. 50% קיבלת מהבן שלך. ועוד 50% מעוד בן. אם יש לה כבר שתי בנים, אז כמה יש לה? 1.5. זה כתוב, אם הבנים, שמחה. אם יש לה שתי בנים, כבר יש לה יותר מבעלה. יש לה 1.5. יש לה כבר 1.5. אם יש לה כמה בנים, אז יש לה הרבה יותר. וכל זה, היא מקבלת את השכר הזה של הלימוד תורה. מספרים על היה הרב זוננפלד, היה הרב פה בירושלים, אז הוא מספר שהוא אמר פעם אחת לאשתו שהוא מאוד צריך להעריך אותה. שאלת אותו, למה צריך להעריך אותה? הוא אומר, אני יודע שאני לא תמיד חכם. אבל את חושבת שאני תמיד חכם. שאת תבואי אחרי 120 שנה למעלה, תגיד, אני לא מעניין אותי מי היה בא לי. אני ידעתי שהוא תמיד חכם, מגיע לי שכר כאילו הוא היה תמיד חכם גדול. אבל אחרי 120, את תגידי, מה, נשאר פה לבד בגן עדן? איפה בא לי? זה לא, אין לי גן עדן. אז אני אבוא לגן עדן בזכותך. לכן אני צריך לכבד אותך. זאת אומרת, כתוב שפעם הגמרא אומרת, במסכת יומא, שהיה כתרוג על עם ישראל. אז שלחו את המלאך גבריאל שיקה את עם ישראל במכה גדולה.
אז הוא לקח את הגחלים האלה והעביר אותם מיד ליד, העביר אותם מיד ליד עד שהתקרר, וככה הגזרה הייתה לעם ישראל התקררה, לא הייתה גזרה קשה. הגזרה התקררה. אז היה פיידה בשמיים, הוציאו את גבריאל המלאך מחוץ לפרגוד. כל הדבר סיפור הזה זה לסבר לנו את האוזן. ואז בא מקטרג וקטרג על עם ישראל, אז בא גבריאל המלאך, כך הגמרא אומרת, וצעק מאחורי הפרגוד, שב לכם השקים מקום מאחורי שבט, אוכלי לחם העצבים, כן ייתן לידידו שינה. אמר הקדוש ברוך הוא, מי זה שאומר סניגוריה כזאת על בניי? מיד תכניס אותו. תכניס אותו גבריאל, מה זה כן ייתן לידידו שינה? אומר, אלה נשות תלמידי חכמים שמנדדות שינה מעיניהם. שמנדדות שינה מעיניהם. אז זה בזכות נשים, נשות תלמידי חכמים, צריך לבטל את הגזרה הזאת. שואל הרב זצ"ל, מה פשט? אם יש נשות תלמידי חכמים, יש תלמידי חכמים. אם יש תלמידי חכמים, צריך לבטל את הגזרה בגלל מה? בגלל התורה של תלמידי חכמים. למה מבטלים את הגזרה בשביל נשות תלמידי חכמים? התשובה היא פשוטה. כתוב שנותנים פלגה בעדה, נותנים להם 50%. איזה 50% נותנים להם? אז הוא היה מזכיר שפעם הרב משאש, עליו השלום, הרבה של ירושלים, היה אומר, כתוב על אשת חיל, הייתה כאוניות סוחר. אומר, מה זה הייתה כאוניות סוחר? מה פתאום האישה היא כמו אוניות סוחר? מה הביטוי הזה של שלמה המלך? אז הרב משאש, עליו השלום, הסביר ככה. אומר, פעם אחת היה איזה יהודי אחד, חשב שהוא פיקח גדול. הוא החליט לקחת תאנים מארץ ישראל לטורקיה. ככה הוא חשב. שיהיה סוחר גדול, לקח אונייה שלמה, ימיס אותה בתאנים, נסע איתה לטורקיה, הגיע לנמל בטורקיה, שם יש להם מלא תאנים. הכל תאנים של המילים תולעים, אבל יש להם שם מלא תאנים. שואל אותו הפקיד במכס, מה אתה הבאת לטורקיה? הוא אומר לו, תאנים. הוא אומר לו, תאנים, מביאים לפה? בוא, זה רבע מחיר, מה שאתה קנית. קיצור, לא נתן לו להיכנס, עשו סיבוב, חזרו. חזרו לארץ ישראל. בא הרב החובל, אומר לו, תשלם, לקחתי אותך הלוך וחזור. אומר לו, מה נשלם לך? לא מכרתי כלום. נסענו לטורקיה עם התאנים ולא מכרנו שום דבר, אז לא מגיע לך שום דבר. הוא אומר לו, תשמע, אני לא שותף שלך. אותי לא מעניין מה מכרת, לא מכרת. אני אוניית סוחר. מה זה אוניית סוחר? היא לוקחת, חוזרת, אני שלם לה על מה? על הנסיעה, זה לא מעניין אותה. מכרת, לא מכרת, הרווחת, לא הרווחת, התקלקל הסחורה, לא התקלקל הסחורה, שלם. הייתה כאוניות סוחר. אומרת, אותו דבר, אנשים שולחות את בעליהם לשיעור תורה. הבעל באמצע מנמנם. הולך לשתות קפה. הולך לעשן סיגריה בחוץ. באמצע השיעור. עכשיו, אם לוקחת 50%, ממה לוקחת 50%? כמו אוניות סוחר. היא לוקחת 50% מהבקור. היא לא, כל ההורדות, לא על חשבונה. הייתה כאוניות סוחר. אז אומר, לכן, כן ייתן לידידו שינה. אלה נשים שמנדדות שינה מבעליהם. כיוון שמנדדות שינה בעליהם, מגיע שלו ב-50% נקי. אז אם אלה זה יותר מהתלמידי חכמים שנמצאים. אז זה הכריע את הכף, זה הכריע את הכף, ולכן הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה, זה מה שהגמרא מספרת במסכת יומא, שהקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה הזאת, שהיה על עם ישראל, בזכות הנשים הצדקניות, כן ייתן לידידו שינה. אז אנחנו נחזור לדין שלנו, נשים חייבות בברכות התורה, בדיוק כמו הגברים. א', כי הם צריכים לדעת את ההלכות שלהם, וגם מה שהם מחנכות את הבנים שלהם בעסק התורה, בלימוד התורה, זה מה שנשים צריכים לדעת. דבר שני, נשים חייבות בלימוד תורה. אדם שמברך, לפני שהוא מברך, צריך לדעת, יש דבר חשוב מאוד, שאדם מברך צריך לדעת את פירוש המילים. מה הוא מוציא מהפה שלו? מה הוא מוציא מהשלו? אומר את זה השולחן ערוך, בסימן ה', כותב ככה. בסימן ה', בתחילת הלכות, בתחילת תורה חיים, כותב השולחן ערוך, בסימן ה'. יכוון בברכות פירוש המילות כשמזכיר השם, וכשמזכיר את השם מכוון פירוש קריאתו באדנות, שהוא אדון הכל, ויכוון בכתיבתו, שזה אותיות י' ה' באותיות ו' ה', שהוא היה, הווה ויהיה. ובהזכירו את השם אלוהים, יכוון שהוא תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. אדם
כשמברך, צריך קודם כל לכוון ולדעת מה פירוש המילון. אשר בחר בנו מכל העמים. אמר הטור, תזכור שהקדוש ברוך הוא קירב אותך למעמד הר סיני, קירב אותך, בחר אותך מכל העמים, שאתה העם הכי מתאים לנתן את התורה, אתה בנו של הקדוש ברוך הוא. ונתן לך כלי חמדתו. את הדבר הכי טוב שיש לקדוש ברוך הוא, נתן לך את הדבר הזה. תברך לכוון, בחר מכל העמים נתן לנו את תורתו, זה התורה שלו. כן, זה דבר ראשון. דבר שני, שאתה מזכיר שם השם, תזכיר, תדע, שאתה מזכיר שם השם, שהקדוש ברוך הוא אדון הכל, היה, הווה ויהיה. ושאתה מזכיר אלוהים, היה תקיף ובעל היכולת כולם. אומר הרב זצ"ל אומר, אם אדם לא יכול לכוון את כל, היה, הווה ויהיה, אדון הכל, קשה עליו, יש דברים שקשים על האדם, קודם כל ירגיל את עצמו, זה לא כל כך קשה, ירגיל את עצמו וזה יהיה בסדר. אבל לפחות בברכה הראשונה, שאתה מברך ביום, שזה ברכת נטילת ידיים, שים לב על הדבר הזה, תכוון אותה כמו שצריך, ותגיד, בעזרת השם, אני אכוון את כל הברכות במשך כל היום כולו, אבל על דעת זה אני מברך מהיום והלאה. סיפרתי לכם את זה פעם, אני חושב שפעם הרב היה בחוץ לארץ, אתה יודע, שיר אחד גדול, היה שם הרב ספרה, קראו לו יוסף ספרה, עליו השלום, והוא אמר להרב, אני רוצה לראות לך משהו פלא פלאות. אמר לו, תראה לי, תראה לי. הוא ראה לו סידור מלפני 700 שנה, שכתבו, אני חושב, אם כבר לא זוכר בדיוק, בבולגריה או בהונגריה, שם סידור, שכתבו את זה בדיו של זהב. זאת אומרת, כנראה זה היה איזה גביר אחד גדול שכתב את הסידור הזה. נראה לך את זה. הביא לו סידור, כרוך, בקריחה יפה. הרב מדפדף בזה, פותח על ברכת נטילת ידיים. ואז הוא רואה שם הגעה כתובה בכתב יד, ובברכה הזו יכוון לפתור את כל הברכות כולם. יכוון, יכוון, כתוב שם יכוון, אדונות, היה הווה ויהיה, יכוון לפתור את הברכות כולם. הרב שמח בזה שמחה גדולה, אומר משמיים, הביאו לי לראות את הסידור הזה, לראות שההצעה שאני נותן יש לה מקור בראשונים. לפני 700 שנים, אז זה ראשונים, כן? יש מקור להצעה הזאתי בראשונים. אספר לכם סיפור, פעם הרב זצ"ל היה בפראג, ויש שם מוזיאון גדול של יהודים, שלקחו שם, שבשואה יימח שמם הגרמנים, קיבצו שם הרבה אוצרות של יהודים, ויש שם מוזיאון גדול. והרב ביקר שם, יש שם כתבי יד של, אמרו לו שיש כתבי יד של הרמב״ם. הרב, זה יהיה נותן מאוד לראות כתבי יד של הרמב״ם. ירד, קבעו בזמן שהרב ייכנס לשם, נכנס, אז הפרופסור הגדול, שהוא היה עוצר של המוזיאון הגדול, הביא לו את כתבי יד, את הכתב יד של הרמב״ם. הרב מסתכל, מסתכל, ככה עובר, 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 אומר לו, זה לא הרמב״ם. זה לא הרמב״ם. הוא אומר לו, מה אתה מבין? הוא אומר לו, זה לא הרמב״ם. טוב, הרמב״ם ממשיך להסתכל, מסתכל, מסתכל, ואז הוא רואה איזה הגעה בצד, הוא אומר לו, זה הכתב יד של הרמב״ם. ההגעה הזאת היא הכתב יד של הרמב״ם. הפרופסור הזה מאוד ככה כעס, מה, הוא בא מבחוץ, אחרי שאני קטלקתי את זה ככתב ידו של הרמב״ם, וכו' וכו'. אחרי יום שלם הוא מחפש את הרב דחוף, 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 דחוף. הוא אומר לו, תשמע, הרב, אתה צודק. נכון, זה לא כתב יד של הרמב״ם, הכתב הזה שבצד הוא של הרמב״ם. אני מוכן לתת לך מלגת מחקר מאוד גבוהה, אומר לרב שתשב פה ותעבור על הכתבי ו... אה, לא, מה, כתב מחקר. אז היום שמרב זצ"ל שאלו אותו, איך ידעת שזה כתב הרמב״ם וזה כתב לא של הרמב״ם? הוא אומר לו, קראתי מה שכתוב שם בטקסט המרכזי, הרמב״ם לא פוסק ככה. אם הרמב״ם לא פוסק ככה, זה לא יכול להיות הרמב״ם. ההגעה בצד, זה שיטת הרמב״ם. הבנתי שזה השיטה של הרמב״ם, וזה לא הרמב״ם. לא שאני בקיא בכתבי יד. בכל מקרה... כן, סבר את האוזן. בכל מקרה, זה, אז אדם שמברך צריך לדעת את פירוש המילות, כותב בספר חסידים, מביא את זה הקף החיים, בסימן A, אדם צריך לדעת, כשאדם נוטל ידיו או מברך על הפירות, או על המצוות השגורות בפי כל אדם, יכוון ליבו לברך לשם בוראו, אשר הפליח חסדו עמו ונתן לו הפירות ואת הלחם ליהנות בהם, וציוונו על המצוות, ולא יעשה האדם את המינה כמוציא דברים לפי בלי היגיון הלב. ועל דבר זה חרה הקדוש ברוך הוא בעמו, ושלח לנו ביד ישעיה ויען, ואמר, יען כי נגע העם הזה בפיו ובשפתי כיבדוני, וליבו רחק ממני, ותהי יראתם אותי
מצוות אנשים מלומדה. הקדוש ברוך הוא לא אוהב את הדבר הזה. אדם לא יתפלל ויברך כמצוות אנשים מלומדה. אדם לוקח פרי, לוקח ברכות השחר, ברכות התורה, חכה שנייה אחת, זה עוד שנייה אחת עם טיפה מחשבה בברכה, אדם מברך, כותב הרב, מביא את זה בהלכה, שאדם יזהר מאוד מאוד, כשאדם מברך ברכות השחר, לא יברך ותוך כדי כך יתעסק בעוד דברים. הוא קם בבוקר, מברך ברכות השחר, ותוך כדי כך הוא לוקח את המפתחות של האוטו, ורץ לקחת את התפילין, ודרך אגב הוא כבר אומר כמה הוראות בביתו, מה לעשות, מה לא לעשות, והוא, אדם אומר ברכות השחר, תעצור, תברך ברכות השחר בנחת, כמו שצריך. לכן היה אומר הטור, מטעם אחר, היה מנהג, וככה אשכנזים נוהגים, שמברכים ברכות השחר בבית הכנסת. באים לבית הכנסת, ושם מברכים ברכות השחר. אז הטור כותב, למה אתה אמרו משם המאה הארצות, שישמעו מקום אחד, מהחזן בצורה מסודרת. טעם השני, כדי שיבואו לבית הכנסת, ויברכו בנחת, ולא כדי, תוך כדי שהוא מתעסק באלף ואחד דברים, בשעה שהוא מברך, זה הטעם שמברכים ברכות השחר בבית הכנסת. הספרדים נהגו לברך ברכות השחר בבית. בסדר, תברך ברכות השחר בבית, זה גם בסדר, אבל אדם יברך ולא יתעסק בשום דבר אחר, תוך כדי שהוא ככה לשון, ואסור לעשות, כותב החיי אדם, ואסור לעשות שום מלאכה, אפילו דבר קל, בשעה שהוא מברך, ועל זה נאמר, אם תלכו עמי בקרי. השם ירחם, תראו את זה שון חריפה של המגן של החיי אדם, אדם כותב את זה, אדם צריך שהוא מברך, צריך לשים לב, ממשיך המגן אברהם וכותב, החיי אדם וכותב, והוא הדין צריך אדם מזהר בשעת עניית הקדיש, שהוא שבחו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ויש בו רזין עילאים. אני ממשיך פה, מביא כאן הקף החיים, אומר שאדם בקדיש צריך לזהר מאוד, שיש בזה כוונות גדולות, ואדם לא יברך, לא יעני על קדיש, בשעה שהוא מקבל את הטלית או את התפילין, או בשעת עניית אמן, ועוד דבר, שיהיה פיו נקי מרוק, שהפה שלו יהיה ימלא פי, תהילתך. זה ודאי שאדם לא יכול לברך בשעה שהוא אוכל משהו, או לא יש מסטיק, או שותה משהו, אלא אדם צריך שהפה שלו יהיה נקי. גם לכן כתוב שאדם לפני שהוא מברך ברכות השחר, אחרי שהוא קם ונטל ידיים, ישטוף את הפה שלו, שהפה שלו יהיה נקי, ואז יברך. דבר נוסף, הרב כותב את זה, כותבים את זה עוד הרבה אחרונים, ומובא הרבה הדבר הזה, אדם צריך להקפיד מאוד מאוד מאוד, שהדבר הראשון שאדם אומר בבוקר, זה הודעה לקדוש ברוך הוא. אתה קם, דבר ראשון, מודה אני. אחרי שאתה אומר מודה אני, ברכת נטילת ידיים. אל תדבר שום דיבור בכלל עד שתברך ותודה לקדוש ברוך הוא. כשאתה מברך ומודה לקדוש ברוך הוא, זה הדבר הראשון שאדם צריך להודות ולהגיד במשך, בכל יום. זה הדבר הראשון שאדם צריך להגיד. דבר נוסף, בזה נסיים. אמרנו שאדם לא יעשה פעולות בשעה שהוא מברך. האדם צריך להיזהר, שאדם מזכיר שם שמיים, אסור להזכיר את האותיות שכתובים פה שם השם. מה פירוש הדבר? תשימו לב שאנחנו אומרים לשם ייחוד, קודש הבריחו, אנחנו אומרים ליחדה, אותיות יוד ה' באותיות ו-ה'. אנחנו מפרידים ולא מזכירים את האותיות יוד ה' וממשיכים את האותיות השניות, אותיות ו-ה', לא מזכירים אותם בבת אחת. לא מזכירים אותם אחד. יש שיר כזה ששרים את האותיות האלה, השיר הזה אסור, כותב השולחן ערוך, שאסור להגות את השם באותיותיו. אסור להגות את השם אותיות באותיותיו. לכן אפילו בלשם ייחוד קודש הבריחו, אנחנו מפרידים ביניהם. אנחנו אומרים לשם ייחוד לאותיות יוד ה' באותיות או באות ו'. אנחנו עושים הפסקה בין שאנחנו מזכירים את השם, את כל האותיות השם, כי לא הוגים את השם אפילו באותיותיו. צריך לשים לב על הדבר הזה. יהי רצון שנזכה ללמוד תורה, נזכה לברך על התורה, כמו שכתוב, כמו שהגמרא בנדרים אומרת, שמי שברך טוב על התורה, אם מתחלל לאו, אתה שומע אין, אלו בנים תמידי חכמים, גם בזכות לברכה לימוד התורה, בלימוד התורה, זה מראה שאנחנו עוסקים בתורה, ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, שבחר בנו מכל אבי, נתן לנו תורתו, נתנו את כלי חמדתו, כלי שהוא משתעשע בו, נתן אותו לנו, שיחיינו ואורך ימינו, ונזכה לקבל את התורה בעזרת השם, ולראות את הכהנים בעבודתם, לוים בדוכנם, ישראל במעמדם, יראו עינינו וישמח ליבנו.